שלום לכם, אנחנו כאן בערוץ 20, משאל העם בירושלים. אנחנו תמיד אוהבים את ירושלים כי זאת עיר הקודש. היום יש לנו שאלה חדשה. יש פעם הרבה קולות שאוהבים סגר, אומרים אין ברירה, יש פה מחלה, יש פה מגפה, צריך לעצור אותה זהו, צריך סגר. יש כאלה שאומרים שזה שטות אחת גדולה, אנחנו לא מוכנים ולא צריך, וזה ירוס את הכלכלה, אסור בשום פנים, והאופן שיהיה פה סגר צריך לפתוח הכל, ולהשתדל לתת את הכסף אולי בכלל לבריאות, שיהיה להם יותר כוח לטפל בחולים, אבל בגדול, מי שבריא חסק, חזק וחסון, שימשיך לחיות כרגיל, והסגר הוא רק הורס את המדינה. אז בואו נבדוק את זה עם שאל עם אמיתי, בלי סוקרים, בלי מתווכים, ככה מלב אל לב, אמיתי, שנשמע את קולות העם, האם הם בעד הסגר או נגד הסגר? ויש לנו כבר כאן עורך חדש, מה שלומך יקירי? ברוך השם, יין יין. שלום, תזכיר את שמך? רוני, רוני. רוני, היי, מה שלומך רוני? מגבעת שמואל. מה זה, אחלה מקום, הייתי שם הרבה פעמים. מה עושה בחיים? מה עושה בחיים? בינתיים כלום. אבל עשית בעבר, מה עשית? הייתי זמר. כן? תן לי הוכחה שאתה זמר. לא. תן שיר, נו, מה? פזמון. פזמון משיר, תן לי רגע. משהו, נו, הוא זמר. ביום בהיר. מיום אביב בהיר בצח. איזה זמר אתה, יא אללה. אני קצת מתבלבל. אתה יצאת מזוהר ארגוב, בחיי. אוי ואבוי. תקשיב רגע. אחד ואחי. אני רוצה לומר לך משהו אמיתי. כן. אנחנו עכשיו פה בסגר, אין מה לעשות. יש פה, אתה יודע, עם... פה סוגרים את השווקים בסוף. אולי את השווקים לא, אבל אתה יודע, אין בית ספר, אין קניונים. אתה יודע, אנשים לא יכולים את האלף שבא להם. סגר, כמו שהיה באפריל. יא. אדוני, רוני, בעד הסגר או נגד הסגר? אני נגד בעד, אני בעד בגלל שמר... אתה עכשיו צריך... אני אישית... לא כן או לא, אין באמצע. אני אישית רוצה שלא יהיה. אז לא. אבל אם צריך לעשות שיהיה... לדעתך, צריך שיהיה או לא יהיה? אני חושב כך, תראה, אני עוד פעם בורח מהתשובה המכילה. אם ראש הממשלה ביבי חושב שצריך להיות, אני חושב שצריך להיות. אתה מה שביבי אומר, אתה רואה איתו. אני לדעתי מה... כי ביבי אומר שצריך סגר. לא עליבר, אני יודע שהוא יודע מה שהוא אומר. אז הוא אומר שצריך סגר. אז צריך סגר. בעזרת השם יעבור, הכל יהיה טוב. ונעשה ונשמע. ונגיע לימים הרבה יותר טובים. אז כאלה אתה בעד סגר, כי ביבי החליט, אומר זה המצב, אין ברירה. והכי חשוב, הכי חשוב, בארץ שאנשים יפסיקו לבכות. לא לבכות, להתלונן, אין, מספיק עם זה כבר. אתה לא בוכה? לא, ברוך השם, הכל זה, אוכל, שותה, חי, בריא, הכל בסדר. נשוי, ילדים, משפחה? לא, עוד לא אכלתי. מה קורה איתך? למה אתה מתחתן? תגיד לי, מה? זה תמה לכולם. למה? ברך אותי שאתה. אני מברך אותך, שהנה עוד השנה, עכשיו זה עוד אפשר לברך, כי זה הימים... ותציע אותי לשידוף. בן כמה אתה? זה כן, 58. אבל אתה נראה 38. אוקיי, יד בית אפילו. רוני, 58, נראה ב-38, זמר. אפילו יד בית. מה? אפילו יד בית, יד ג', לא משנה. מה זה יד בית? אישה יד בית. לא מה יד בית, יד א', א', א'. חבר'ה, אישה שרוצה גבר אמיתי, שישיר לה ביום בהיר, בהיר וצח. והכל, כסף, הכל הצמיתות יש. יש לה כסף לצמיתות, מלא בכסף, מלא בכסף. אוהבת ביבי נתניהו. רוני, 58, פנוי, רוצה להתחתן וילדים. בוודאי, בטח. ילדים הכל. הלוואי. גמרנו. ואוהב את הקדוש ברוך הוא. והוא בעד סגר. תודה רבה, רוני. וכל הכבוד לך ולאשתך. תודה רבה, רבה, רבה. זה היה רוני, ועכשיו נבוא למישהו אחר. מי זה עכשיו פה איתנו? שלום. איך קוראים לך? אביאל. אביאל. מה שלומך, אביאל? קודם כל, גדלתי עליך. גדלת טוב, חביבי. גדלתי טוב. מה, יש לך סיגר ביד? גם. תביא את זה לביבי. תראה, זה הסיגר של ביבי. אני אומר לך, זה הסיגר של ביבי. תראה, ככה. על זה ביבי נכנס לכלא. סתם, אוקיי, סתם. אוקיי, מה? קודם כל, היית בבראבו עם משתך לפני המון המון שנים, אז אני זוכר. ואני חושב שאנחנו, עם ישראל, צריכים להתאחד. ואני חושב שכל המגיפה הזאת זה אהבת חינם. וכולנו צריכים ביחד לקבל אחדות ולאהוב אחד את השני ולקבל אחד את השני. יפה. אפילו שכל אחד במגזר שלו, בדעות שלו. אני איתך בנושא הזה, בסדר? אני איתך בנושא הזה, ועכשיו מדברים על הסגר עצמו. יש פה החלטה של סגר, יש לנו לא צריך סגר. שיחיו כרגיל, את הכסף יתנו למערכת הבריאות, שאולי תשקיע בעוד אנשים, עוד בחודש שמה, לדאוג שלא יצאו מסכות, אבל שיחיו, שהכלכלה לא תיהרס. ויש כאלה שאומרים, לא, חבר'ה, אם אין סגר עכשיו, אנחנו פה עם מתים ברחובות. אדוני, בעד סגר או נגד סגר? קודם כל, אני יכול להרחיב בנושא המון. אז תרחיב. כי קודם כל גדלתי בסין. או! אז אני יודע מה קורה שמה. אני חושב שאנחנו
לא מודעים עדיין מה הולך לקרות בכל הנושא הזה, כי זה מאוד מורכב. כמו שאתם יודעים, פתחו עיר חדשה בסין רק לחולי קורונה. אני חושב שזה וירוס שצריכים לתת לו... עיר מקלט. עיר מקלט, צריך כל אחד מאיתנו, צריך לעשות חושבים למי הוא מתקרב, עם מי הוא הולך. אני חושב שבחורף יהיה הרבה יותר קשה, וזה רק ההתחלה, לצערי. אז בקיצור, אתה בעד הסגר, אני שומע בקולותך. אני חושב ש... אין ברירה. שצריך, המדינת ישראל, כולם, כל העסקים, כולם, למרות שקשה מאוד כלכלית לכולם, צריכים כולם להתאחד, לעזוב הכל, כמה חודשים, לטפל בבעיה בשורש. מה, לשבת בבית? לא לשבת בבית, אלא לתת מענה כמו חיוני. כן סגר או לא סגר? כן סגר, אבל בצורה שאנשים כן יכולים להמשיך לעבוד ולהתקיים, וכל העסקים, לעזור להם ולהזמין מהם. מה אתה עושה בחיים? איזה עסקים יש לך? אני יבואן, יצרן. של סיגרים? לא, של מוצרים רפואיים. אה, זה הולך דווקא טוב עכשיו. מזל. זה חזק עכשיו. מזל. שלום לך, שנה טובה. את מוכרת לי מהטלוויזיה. כן. תקשיבי, אתה בעד סגר. אני בעד שעם ישראל יתחיל לטפל בעצמו. לא רוצים סגר, לא רוצים. שמעת? הוא לא רוצה. רוצים, רוצים. רוצים שאנחנו נחיה כולם ונהיה בריאים וכל המשפחה תהיה ביחד. אז ביבי עושה עבודה טובה? ביבי עושה עבודה מצוינת. אין לו מה לעשות הרבה, הוא לא הביא את הקורונה. אז כולם אומרים ביבי הביתה, הוא לא הביא את הקורונה לישראל, אז חבר'ה, אז אין לכם... אם הוא יפטר, אומרים שהקורונה תיעלם. לא משנה מי יבוא, אנחנו תמיד נבכה. גם משה רבנו, המנהיג הגדול, אתה יודע, שהוא היה... היו טענות, היו טענות. כל הזמן אנחנו טוענים. נתן להם תמן. מי שלא בוכה לא גודל, עם ישראל רק גודל שהוא בוכה. איפה השומים והכישועים והבטיחים והבשר? הביא להם מן. כל הכבוד. חג שמח. חג שמח לך גם. אוהב אתכם, שיהיה חורף בריא לכולם. כל אחד לשמור על עצמו ולמשפחה ועל הסבים והסבתות. בעזרת השם, תודה רבה, חג שמח, גמר חתימה טובה. ואנחנו עכשיו עם, בואו תקבלו אותה במחיאות כפיים סוערות. איך קוראים לך צדיקה? שלום לך, נצנת. לא שמעתי? נצנת. נצנת? נצנת, מה שלומך נצנת? בסדר, בואו. תוריד את המסכה, אני לא שומע מה את אומרת. נצנת. כן, נצנת. איפה את גרה? אני מעלה אדומים. ומה את עושה בחיים? מה את עובדת? עכשיו בחלט. בחלט? כן. מה עבדת לפני החלט? כן, בסייטיק. איפה? סייטיק, אלקטרוניקה. אלקטרוניקה. ילדים משפחה? כן. כמה ילדים? שני ילדים. שני ילדים, ברוך השם. ברוך השם. תקשיב, יש פה שאלה של מין כזה מחקר, אנחנו עושים משאל עם, משאל עם. והעם, שואלים אותו הפעם, אם הוא בעד סגר או נגד סגר. מה הוא חושב? כן. אני בעד. למה את בעד סגר? למה? כי יש, הקורונה משתפרת עכשיו. אי אפשר לשמור, אנשים, כמו שפעת. אבל אנשים אומרים שזה יהרוס את הכלכלה. גם יהרוס, אבל גם חיים, קודם כל חיים שלנו. קודם בריאות. קודם בריאות. אבל השאלה אם הסגר הזה יעזור והבריאות תפסיק. יעזור. יעזור, יעזור. ואז נצא מהסגר, ואז עוד פעם סגר, כי זה לא ייגמר. לא, אנשים קודם כל לשמור. המרחק, מה שהנהלת אומר, משרד הבריאות, לשמור. אז את בעד סגר? כן, כמובן, כן. ביבי נתניהו עשה נכון שהחליט על סגר? כן. את שמחה מזה? כן, בטח. גם עלה שלום על ה... מה תעשי כל היום בסגר? תהיה בבית כל היום, זה יהיה בעיה. אין מה לעשות. זה החיים. כן. להיות בחיים... מה משרד הבריאות אומר לשמור? את, מש, נעשה ונשמע. כן, בטח. כל הכבוד. הילדים גם ככה איתך, בעלך, גם מסכים איתך בדבר הזה? בטח. דווקא הם עובדים. מה הם עושים? מה בעלך עושה? עובד. מה עובד? יש מפעל של באזור הדסה. כן. כל הכבוד. טוב, יקירה, ניצינץ? נצנץ. נצנץ. זאת נצנץ, בוא, בוא, בוא. נצנץ, כל הכבוד, נצנץ. תודה רבה לעם ישראל. שיהיה לנו חג שמח. תודה רבה. בכל הכבוד, בוא. ביי. בוא, יקירי, שב איתנו. כך, תן לו. מה שלך, בוא, שב איתנו, שב פה, אני לא רואה אותך. בוא, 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 אתה עומד לי בצד, אני לא... אתה לוקח את הפרופיל. מה השם? השם של יעקב. יעקב! יעקב זה ישראל. יעקב זה ישראל. בטח, בטח. יעקב, תגיד לי. אתה תפסת אותי בדיוק בזמן ש... יעקב, מה אתה עושה פה? באתי לקחת קצת פיצוחים. אתה יכול להגיד שאתה מסכה, לא שומע מה שאתה אומר? אני לא אנשח אותך. מה? קצת פיצוחים לקנות לחג. לא, לא, לא. ולחזור לאשתי מחכה לי. לחגים. תגיד לי רגע, מה שלומך, מה אתה אומר? הסגר שעושים עכשיו הוא נכון לדעתך או לא נכון? אתה בעדו או נגדו? אני לא בדיוק בעד זה. תוריד, תוריד. אתה לא בעד הסגר? למה? אולי היו אפשרויות יותר טובות. למשל? אפשר לסגור מקומות מסוימים. אבל זה לא עזר הרמזור הזה, רוצים לסגור לגמרי, כבר יש אלפי חולים ביום. אבל בסוף החליטו, ושזהו זה.
החליטו על סגר, אז יהיה סגר. אבל אתה לא שמח. מה? אתה לא בעד הסגר. אם זה היה תלוי בך, אתה אומר, קדימה, תמשיכו את הכלכלה כרגיל. אבל אין מה לעשות. אבל מה אתה אומר? אתה בעד או נגד? אני בעד ונגד, מה נגד לך? יעקב, אני צריך כן סגר, לא סגר. אני לא יכול אין סגר. האמת שעדיף שיהיה סגר. אז אתה בעד סגר? כן, אני בעד סגר. אבל זה יהרוס את הכלכלה. מה לעשות? זה קודם כל הבריאות, זה הכי חשוב. אז הבריאות, אבל מי אמר לך שסגר יעזור? אחרי שסגר ייגמר, לא יהיה עוד פעם? הם אומרים, אני לא יודע. אז למה אתה אומר, אז תגיד שאתה לא רוצה, הם אומרים, זה לא אומר לך מה הם, מה אתה אומר, לא מה הם אומרים. אתה בעד או נגד, לא מה הם. אני בעד סגר, כן. למרות שאחרי זה יהיה עוד פעם סגר, אתה יודע? אני לא יודע, זה אני לא יודע. זה כאוס. לא יודע. טוב, אני ממהר, אני אסתת מהר. יעקב, תודה. נאחל לך רק מה חתימה טובה. תודה, גם לך ולכולם. מה אתה עושה בחיים? מה אתה עושה בחיים? אני פנסיונר. ומה, כמה ילדים, משפחה, הכל? כן, 4 ילדים, כולם נשואים. גרים איפה? מה? איפה גרים? חלק, אחד גר איתי מבשרת, ושניים גרים בחולון. יופי, אתה שמח על החיים? כן, בוודאי. מה אתה עושה בסגר? תראה טלוויזיה כל היום? רואים טלוויזיה, רואים פה, הולכים קצת, טיילים. יאללה, שיהיה בהצלחה, חג שמח. תודה, חג שמח. תודה רבה. וכן בעד סגר, החבר'ה רוצים... תעשה שידוך, זה הטלפון שלי. טלפון, הוא ייקח טלפון לשידוך. לוקחים טלפון עכשיו, הולך לרונן, תן לו טלפון. כל מי שרוצה את רוני בן 58, הנה, 0546-81-009. 0609. 0999. שלום, מה שלומך? שלום, מה שלומך? איזה כיף שבאת לפה. איך קוראים לך? איילת. איילת, אנחנו, מה את עושה בחיים? כרגע אני עובדת בעמותת שקל. עמותת? עמותת שקל, צרכים מיוחדים. עמותת שקל? כן. מקסים. יש שקל בעמותת שקל? אין שקל שם. למה יש? צריך לחפש שקלים. תגידי, ואת נשואה, ילדים, משהו? לא, רווקה. רווקה, בת כמה את? 26. יפה, אז הנה יש גם את, תזכיר את שם הפעם? איילת. איילת בן 26, את רוני בן 58. איילת בן 26, בדיוק חצי, חצי כמעט מהגיל, והיא, בדיוק חצי, והיא רוצה גם למצוא איזה חתן, להקים בית בישראל, נכון? נכון. עכשיו, יהיה לך הרבה קולות, התקשרו בהמונים. תכף לקחת את רוני, תעולן את המספר שלך, ונגיד לך את כל אלה שהתקשרו, אבל את צריכה מיד להתחתן עוד השנה. תפשין פי יעל, א', יאללה. אנחנו פה מדברים על הסגר, והרבה בעד, הרבה גם נגד, אולי, לא יודע, לא שאלתי. האם את רוצה שיהיה סגר, בעד הסגר או נגד הסגר? אני לא בעד סגר, דווקא בתקופת החגים. זה יכול להיות באוגוסט, לדוגמה. אבל מה, יש חולים, זה לא מה שאנחנו רוצים. יש עכשיו חולים, לא עושים, אבל אנחנו רוצים לעשות את זה בימים אחרים. אבל כרגע זה חגים, זה המצב, זה מה שיצא. נכון, בכל זאת, אני חושבת שלחג עצמו לא היה צריך לעשות. מה, בסוכות? וגם בראש השנה. כל החגים לשיר פתוח. כן. בוא נגיד שבאוגוסט, אני לדוגמה הייתי בכנרת, יש שם, היו מיליון אנשים בלי מסכות, אז זה גורם להידבקויות, אבל בסוף שהמשפחה המצומצמת נפגשת ביחד לחג, זה לא מה שיגרום ל... את אומרת, נגד הסגר זה לא יעזור. אני לא בטוחה שזה יעזור. מה יעזור? צריך לחשוב על דברים ביום יום, כאילו, כן להמשיך בחיים, אבל איך שומרים יותר על הדברים. כאילו, זה סתם מתסכל אנשים, זה גורם להם, כולם אומרים, יש סגר, בכוונה נעשה דברים. כאילו, זה לא... אז כאילו דיכאון, יהיה דיכאון, יהיה, לא יהיה, מה עם פרנסה? פרנסה, לא יהיה פרנסה. אני ספציפית ממשיכה לעבוד, אבל באמת יש אנשים שזה יפגע בהם. זאת אומרת, היה עדיף שיהיה הגבלות אחרות, אבל לא סגר. כן. נגד סגר את. כן. טוב, איך את רוצה שהגבר שלך יראה, שאני יודע להגיד להם? גבוה, נמוך, עיניים כחולות, ירוקות. מה? שיהיה פעיל בעמותות חברתיות? מה? איך נדע? אנשים מתקשרים בהמונים, לא יודעים את מי את מרוצה. שיהיה ירושלמי? ירושלמי? יאללה, ירושלמי. גבוה. יאללה, גבוה. אני נמוכה, אני 1.60 מטר. אז בינוני. בינוני. ומה, מה האג'נדה שלו? שיהיה... שיהיה ליכודניק, שיהיה מה? לא, אל תשימי לב, הוא עושה את זה לי, לא לך. שיהיה מחובר לכולם. עם ישראל, תוצאה אחדות. כן. שיהיה איש מחובר. כן. עשיר, אני, לא אכפת לך. כסף זה תמיד טוב, אבל שפע זה מהשם. איזה טקסט, אז שגם יאמין בשם. זה בטוח. זה goes without saying. כן. שמעתם את הילד, חבר'ה, הנה, בוא נקים בית בישראל בתשפ"א, ומכל הסגר הזה יצא משהו טוב.
תודה רבה לך, כל הכבוד. איך סיפרת לנו דברים יפים, כל הכבוד. ואנחנו עכשיו פרסומות, אין מה לעשות. רוצים פה, יש אנשים רוצים לדבר, אבל אחרי הפרסומות תשמעו אותם. ואני בסוף אגיד לכם, שקלו סופי, אם עם ישראל, לפחות בירושלים, הם בעד הסגר או נגד הסגר. אבל אחרי הפרסומות, עוד שאלות, עוד משאל. רק בסוף התוכנית תקבלו את התשובה הסופית. בינתיים, כבר חוזרים. אתם איתנו, ירושלים, שוק מחנה יהודה, אנחנו כאן בערוץ 20, שואלים את העל משאל עם אמיתי. אמיתי. אנחנו לא ערוצים שעושים שאלות דרך טלפונים, אינטרנט, ומקבלים חצאי תשובות. דרך כל מיני סוכר. אנחנו שואלים באמת את האנשים, פנים מול פנים, עם שני עדים. מה הם אומרים? הם בעד הסגר או נגד הסגר? אנחנו בסוף נגיד לכם את התשובה הסופית, יהיה פה שקלול של כל התוצאות, מדגם נקודתי. אילן, בוא אלינו, אילן! אהלן, אהלן. אילן שלנו. אילן, אתה גר בירושלים? אני אפתיע אותך היום. שלום לכולם, שנה טובה. שנה טובה. לכל העם הנחמד שלנו. חתימה טובה. עם ישראל, חתימה טובה, בשורות טובות, בריאות לכולם. אמן, אמן, אמן. וככה, קוראים לי אילן, אני גר היום ביישוב קדר, ליד מעלה אדומים. אני באתי פה לסיבוב שורשים. אני במקור מהנחלאות. יפה. מפה, ובעבר היה לנו פה חנות סמוכה פה, ברחוב התפוח, ששונה לרחוב משפחת בנאי. באתי... אתה מכיר את המשפחה באופן אישי? כן, אני פשוט התגעגעתי, אז באתי לראות את המקום. שמע, הבאת עכשיו יופי של מונולוג, הוא לא קשור לכלום. אתה מכיר את לאה? זאת לאה, חברה שלי. לאה, שלום לאה, מה נשמע? מה שלומך? כן. על הכיף. אין לאה, אתה לך, לאה היא משהו. תשמע רגע, אילן, המונולוג שלך היא מאוד מרגש, אבל זה לא מה שבאנו לשאול אותך. זה דברים חשובים, אבל לא קשורים לתוכנית שלנו. אנחנו רוצים לשאול אותך, אם אתה, כאילן, לא ממשלה, לא מבחינתך, אתה בעד הסגר או נגד הסגר? ככה, בעד, נגד, זה ממש לא משנה. יש לנו... מי זה משנה? אל תגיד לא משנה. מי זה משנה? אני אגיד לך מה זה בעד, מה זה משנה. יש פה צורך. כרגע נתוני התחלואה מטורפים, 4,000, 5,000 ביום. לאן, כבר יותר. לאן פנינו? עכשיו... אף אחד לא עושה את זה דווקא, הממשלה פשוט רואה את הנתונים עולים ועולים, מדינה, מה זה אדומה? אדומה רמזור בוהק, אדום חזק. אין ברירה, זה פשוט מתבקש, אבל הוא כזה. אני שכיר, אני יום נהג אוטובוס. המשכורת שלי מובטחת, כל חודש אני מקבל אותה. זכית? ברוך השם, ברוך השם, מודל השם יום יום. אמן. עכשיו, מה שקורה, חברינו העיקרים, בני משפחתנו, שכננו שהם עצמאים, הלו, מה קורה? איפה המשכורת שלו? העסק שלו, כרגע כל העסקים פה ייסגרו. אז אתה נגד סגר. צריך לדאוג לחבילה שלהם. אז אתה נגד הסגר, שיהיה כלכלה. לא, צריך לדאוג לסגר, צריך שיהיה סגר, אבל מאידך... סגר עם הענקים. לפתוח את הרזרבות, אין ברירה. זאת אומרת, סגר, אבל לתת כסף לעם הנפגעים. לפתוח את הכסף שהמדינה, לירה לבנה ליום שחור, לפתוח את זה כדי שאנשים לא יהיו בפת לחם. זה כן סגר. מתבקש, אני לא... תגיד לי, מה יקרה עוד חודש אחרי הסגר? מה יהיה? מה יקרה? אותו דבר. אני אגיד לך מה אני משאר. הווירוס לא ייעלם. בוא, אני אספר לך בדיוק מה קורה. ספר לי מה יהיה. אני נהג אוטובוס, אני רואה את עם ישראל, 1,000 אנשים עולים אליי יום-יום. מה אני רואה? אני רואה איזה 10% מרדנים עולים בלי מסכה, 10 על האף, 10 ששמים את זה בכיס, אבל רובם חפצי חיים, רוצים לגמור את זה. צריך פה הסברה. חזקה. חבר'ה, יאללה, בואו ניקח את זה שבועיים קשים. איזה שבועיים? איזה שבועיים? שלושה שבועות. חודשים. לא חודשים, בואו ניקח את זה שבועיים. אם יפתחו אחרי סוכות, מה יהיה, משהו שונה? מה יהיה? תשמע, אני לא נביא. אני מאמין שהעם חפץ חיים ורוצה לגמור את זה. אני רואה פה סביבי אנשים שכן שמים את המסכה. ומקשיבים לכללים. אני בן אדם שרואה חיובי ורואה טוב. אני מצפה שזה יסתיים במהרה. להגיד פסימי, פסימי, מה אנחנו עושים פה בכלל? אז אני מקווה שבאמת... ביצור אתה בעד הסגר. אחרי שבועיים, שלושה, שהסגר יצליח, ואנחנו, חודש הבא, אנחנו בדובאי. זה מה שאני מקבל. אני אופטימי, אני אופטימי מאוד, אני מצפה לטוב. אומרים שגם ייקח עוד הרבה זמן, לא חודש, לא חודשיים, זה תהליך ארוך מאוד. אתה יודע, אנחנו לא יודעים. אז מה, נהיה בסגר שנה? גם פרופסור גמזו לא יודע, הוא עושה את המהלכים המתבקשים. את המחים, בגלל הידע הרפואי שלו, הוא נותן את ההנחיות הנכונות, המדויקות, ואנחנו בציפייה שיסתיים. אנחנו עם שעבר דברים
לא נעימים בהיסטוריה, ועברנו אותם. עברנו שואה, עברנו מלחמות, עברנו ב-2003 בפיגועים מטורפים, עברנו את זה. עם חזק! חזק מאוד, אנחנו נעבור את זה. אילן. לא רק עם ישראל, יש מסביבנו מיעוטים, יש ערבים, יש צ'רקסים, יש דרוזים. אתה שכנעת אותי. אנחנו כולם יד אחד, ואנחנו נצא בזה. אני מאמין שאנחנו נצא מזה. מכל משפחת בנאי, את נטח היא אוהב מכל משפחת בנאי? אני אוהב את כולם, שפיצים אחד אחד, אורנה, יוסי, המונולוגים. יוסי זל. יוסי זל, כולם, כולם מדהימים. אין בוקר שאני לא שומע רדיו איזה משהו מהתיאטראות, משהו, איזה שיר. אין, משפחת בנאי מדהימים, אחד אחד. אני מתגעגע ליוסי בנאי. אני מתגעגע ליוסי בנאי. אתה מתגעגע? כן, מתגעגע. היה גדול הגדולים. בשביל זה יש לנו את היוטיוב. אתה יכול לעשות יוטיוב, לרשום יוסי בנאי, אתה יכול לשמוע אותו מבוקר ועד לילה. יפה. אתה צדיק, אילן, דיברת מאוד יפה. אני, כדי שאני אהיה צדיק, צריך להיות במעמד, אני משתדל, צריך להיות במעמד מאוד גבוה, לעשות הרבה חסד, הרבה טוב בעולם הזה. אתה עושה, אתה עושה, אתה עושה. אני משתדל, יפה לך מאוד הכיפה. תודה רבה, תודה רבה. אז בשורות טובות. תודה רבה, אילן. הייתה נהדה, תודה רבה. שכנעת את כולנו. בואי, בואי, בואי. תודה, כל הכבוד. מילים כדורבנות, מילים כדורבנות. בואי, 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 שלום לך. איזה יופי שבאת. את עושה את המיצים? אתה ממיצים? לא, אני בת יורטוש. את הונגרית, את הונגרית. בת הונגרית. את שימש לי הונגריה? וואלה, אתה מכיר את הקיורטוש? מה, אני מכיר את כל, אבל אני יותר עכשיו זורם לצד המרוקאי של אשתי. כמו שצריך, האוכל הכי טוב. האוסטרו-הונגרי כבר חלש אצלנו. איך קוראים לך? אופיר. אופיר? אופיר. שם של בן. אופיר. אופיר. מה זה, שם יוניסקס כזה? כן. יוניקורן? כנראה. אופיר? תגידי לי אופיר. כן. בת כמה את? אני בת 23. יפה, נשואה ילדים? לא, יש לי עוד קצת זמן. מי אמר שיש לך עוד זמן? אני החלטתי שיש לי עוד קצת זמן. אבל אנחנו לא מחליטים כלום, זה הכל לא מחליט. זה אתה צודק, הכל מכתוב. תגידי לי, ומה את עושה פה? בוחרת ואת גרה בירושלים? כן, אני גרה בירושלים, אני צלמת במקצוע. וואי, אבל מה את מצלמת, חתונות? אני מנסה להגיע לצילום אופנה, יש לי עוד קצת דרך, אבל אני מצלמת אירועים, עסקים. אבל את יכולה לצלם חתונות אם יתנו לך? כן, כן, בוודאי. אם יבקשו לך לצלם את החתונה של עצמך, תצליחי? לא, בחתונה שלי אני צריכה ליהנות. תגידי לי רגע, יש פה סגר, את יודעת, זה לא צחוק. לצערי. עוד לא רואים את זה כוח בעיניים, כי השווקים פתוחים, אבל סגר יש. כן. האם את בעד הסגר או נגד הסגר? נגד הסגר לגמרי. נמקי, אסברי, פרטי, ומדוע? אני חושבת שהסגר הזה הוא די זלזול בעם. למה זלזול בעם? כי אני חושבת שאנשים מקפידים, אני עובדת יום-יום פה בשוק, ואני רואה שאנשים מקפידים ועובדים ונלחמים על הפרנסה שלהם יום-יום. כי הסגר הזה הורס לכל העסקים פה ולעוד הרבה עסקים. אבל יגידו לך אנשים מתים. אנשים נכון. חולים קשה, אין מקום. נכון, לא אבל אם זה, אנשים יהיה עסקים ויהיו אנשים מתים ברחובות. אבל אם לא עסקים יהיה אנשים מתים ברחובות, אם מישהו יתרח להיכנס לאתר של משרד הבריאות, יראו שהתמותה השנה הייתה בדיוק כמו בשנים הקודמות. בדיוק אותו דבר. אני לא מזלזלת בזה עובדה. אני עם מסכה, אני מתנהלת לפי ההנחיות. אבל הסגר הזה, בתקופה הזאת של החגים, זו הייתה התקופה שעסקים היו צריכים להשתקם מהתקופה שהיה סגר חלק מהקיץ, באביב, בכל פסח, עסקים, לא סתם עסקים נסגרו בלי סוף. לא סתם אנשים מוחים. בסדר, כל הכל עסקים, כל הכל שאנשים יחיו ויוברים. נכון, אז בוא נגיד בסדר בסדר, ובסוף אנשים יהיו בלי אוכל ובלי כסף. אני בחורה בת 23, מאז הסגר אני צריכה לעבוד בשלוש עבודות בשביל להחזיק את עצמי, וגם אף אחת מהם לא במקצוע שלי. מה את מעדיפה, אבל שאנשים יאכלו? יש לנו הדבקה גדולה. נכון, יש הדבקה גדולה, אני חושבת שצריכה להיות יותר אכיפה. זה יכול לעצור את ההדבקה. זה לא יכול לעצור את ההדבקה, כמו שהסגר הקודם לא עצר את ההדבקה. בדיוק אותו דבר. אין מספיק אכיפה. האכיפה, אין, זה לא קורה מספיק, אבל מה לעשות? אז אומרת, אכיפה כן, מסכות, הכל, אבל לא סגר. אבל לא סגר, כי זה משביט את הכל, וזה יהרוס לאנשים את החיים. זה מה שיהיה פה, ומעבר לזה אני חושבת שבקרוב הולך להיות גל ירידה גדול מאוד מהארץ. למה? של אנשים בגיל שלי, כי אי אפשר לחיות במדינה הזאת, כי אני בחורה צעירה, ובעזרת השם אני אתחתן ואני אביא ילדים, ואין לי מושג איך אני אגדל אותם. מה את צריכה לגדל אותם? ואיך אני אקנה בית. כן, למה ההורים שלי צריכים לגדל? מה ההורים שלך גידלו את הילדים שלך? אמרת להורים לך, אולי בעלך יגדל אותם. לא, אנחנו נגדל אותם ביחד, אבל צריך שאנשים, שנעבוד, וצריך שנקנה בית. אי אפשר להסתמך על ההורים בכל דבר, ויש אנשים שגם אין להם
הורים להסתמך עליהם בכלל. וכל זה בגלל הסגר. זה גם, זה חלק מהמצב במדינה הזאת. אני חושבת שאתה יודע, זה דבר גורר דבר. המצב לא טוב? לא, אני לא מרגישה שהמצב טוב. נמקי, תסבירי, תפרטי. אני חושבת שגם אנשים נורא ציונים ופטריוטים, אני הגעתי מבית של איש קבע, אני מגיעה מהבית הכי ציוני שיש, וכואב לי לראות את המצב במדינה הזאת. כואב לי לראות שהמדינה שלי לא תומכת בי בתור אזרחית, שזה מתייפייף נורא להגיד שאני יכולה ללמוד מה שבא לי, ושיש לי המון אופציות במכללות ובאוניברסיטאות, אבל בלי העזרה של ההורים שלי אני לא אצליח לממן את התואר הזה בכלל. ואני גם כנראה לא אצליח לעבוד במקצוע שאני רוצה, כי אם אני לא אקרא את התחת גם בעבודות אחרות. וזה קורה רק בארץ, ובמקומות אחרים זה לא היה קורה. לא, אני לא מסתכלת על מקומות אחרים, אני מסתכלת על המקום שלי, המדינה הזאת זה הבית שלי. אמרת שיהיה ירידה, איפה ירדו? למקומות שיהיה יותר טוב? לאירופה, לאנשים קצת יותר קל באירופה. נראה לי שכן, אני כרגע לא מתכננת לרדת, כן, אבל זה דברים שאני שומעת מהרבה הרבה אנשים בגילי. וזה מצער, אבל זה המצב. אז את בעד שיפתחו את הסגר ונוכל לצאת לחיים רגילים? כן, שתהיה אכיפה, שלא יוותרו לאזרחים, אני לא אומרת שלא, לא צריך להיות בלגן. אם בתי החולים יקריסו? זה כבר, אתה יודע, זה כבר סאגה אחרת. זה לא בעיה שלך. לא, מה זה בעיה שלי? הם יקרסו לדעתי גם בלי קשר לסגר. כאילו, כן, אני... אופיר, את מיוחדת. אני לא אופטימית במיוחד. הכל בגלל השם שלך, זה הכל התחיל בגלל השם שלך. תודה רבה. אופיר, את אומרת דברים קשים, אבל בסדר, אני מקבל אותם. את אומרת, את נגד הסגר. יש לנו פה אחד שיש גם נגד הסגר. נכון. אבל תלך, אני אומר לך, אופיר, אני אומר, תקסירי שאומרת לך זה. עם כל מה שאמרת, פה את עבדי ועוד מקומות, בסוף את התחתני, יהיה לך שפע של כסף, שפע פרנסה. אמן. ילדים, תלמדי מה שאת רוצה. הכי חשוב אושר. לא יחסר לך, יהיה לך הכל, אין לך מה לדאוג. אמן. מהפה שלך למעלה. לא בעלך מנהדני ולא הורים שלך, זה הקדוש ברוך הוא יסדר לך את הכל, תודה רבה. אמן. אופיר, תודה רבה. תודה רבה. תהילה, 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 אנחנו רוצים תהילה. שלום. מה שלומך, תהילה, איזה כבוד שבאת אלינו. וואו, מאז ערוץ הילדים לא ראיתי. מאז ערוץ הילדים לא ראיתי אותך. גדלת נורא יפה. מה חדש? מה עושה בחיים? אני בדיוק סיימתי תואר בביולוגיה. איזה תואר? ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי? ראשון, ראשון. אני לומדת עכשיו במדרשה, במגדל עוז. תורה. תורה. את לומדת תורה? משתדלת. תשמעי, זה דבר יפה. אז בעלך עובד, כאילו זה הכל הפוך. אני רווקה. את רווקה, אוקיי. אז בינתיים, יפה מאוד. תגידי לי, מה את אומרת? את בעד הסגר או נגד הסגר? זהו, בדיוק אמרתי להם פה לאנשים, אין לי דעה. אין לי דעה. לא, אני אגיד לך מה. אני אגיד לך מה. את אישה עם אג'נדה. פתאום לך דעה, אתה רצת לי את הכל עכשיו. אני יכולה לחשוב דברים. בסוף אין לי, באמת אני אומרת, נראה לי... מה את חושבת? בואי תשתפי אותם במחשבות שלך. לא, לא, אני אגיד לך מה, המחשבות שלי מנחסות. לא, תגידי. אני מעדיפה... לא, לא, לא. תגידי, איזה שטויות? מה את חושבת? אני לא יודעת, אולי זה שטות, אבל אם זה שטות, עכשיו אני צריכה לחיות שלוש שבועות עם זה שזה שטות. לא, מה זה אתם? אני. תגידי לי, מה דעתך? מה, את לא יכולה להגיד לי מה דעתך? זה לא אומר שזה מה שיקרה. את לא בנתניהו, את רק תהילה. לא, אבל אני אומרת משהו יותר עמוק. שנייה. כן, מה עמוק? זה לא משנה מה אני חושבת באמת. אני צריכה עכשיו בסגר שלוש שבועות. שלושה. מחשבות שיסמכו אותי, לא יעבוד מחשבות שינחסו אותי. אז אני צריכה עכשיו, כאילו, גם אם אני חושבת דברים מנחסים על הסגר, אני צריכה לחשוב על דברים שמחים, כי בסגר אני אהיה. אבל זה לא לגבך, תהילה. אנחנו חושבת לך שאלה באופן כללי. האם כאזרחית עם ישראל, את חושבת שהסגר זה דבר נכון או לא נכון? לא קשור אלייך. אין לי אינפורמציה, לא יודעת. מה, באמת? לא, אני, באמת... שעוד יש לך סגר, אמרו, יש סגר! או שעוד, לא, וואי, זה בסה. מה אמרת? מה היה האינסטינקט הראשוני שלך? אני מפחדת להגיד דברים. למה? מה זה עשו? מדברים פה על מס הכנסה? מה קרה? באמת, באמת, כאילו מנחס. לא, מנחס. הלוואי שלא היה צריך. מצד שני... אז לא צריך סגר. לא צריך. דבריי הוצאו מהקשרם. סתם, לא, אני... אולי לא צריך בסגר, אולי זה סתם, אולי כל זה סתם עושים, זה לא יעזור בכלל. אני לא יודעת, אני רוצה לסמוך על אנשים שקבעו שיש סגר שזה לא סתם, אולי הדרכים יותר חכמות לעשות את זה. אז למה התבאסת? כי זה לא קשור, זה אני אדם פרטי מתבאסת. אז הפרטי מתבאסת, אבל בגדול שזה דבר נכון. אני לא יודעת, אני בגדול מקווה שמי שהחליט החלטות שישפיעו עכשיו על כל המדינה... יודע מה הוא עושה. יודע מה הוא עושה. את סומכת על ביבי נתניהו?
אני מקווה שכן, אני לא יודעת, אני... נורא זהירה, את רוצה לראות פוליטיקה אולי, דיפלומטית את זה, מקווה שכן, לא יודעת. אני מפחד שסבתא שלי תראה דברים שאני אומרת, והיא לא תאהב. ומה פה לא תאהב? אז בגלל זה אני לא אומר. אבל מה לא לאהוב? אני שמח מהסגר, עצוב מהסגר. בא לי שלא יהיה סגר, אבל זה שאני חושב שזה חשוב שיהיה סגר. מה לא יאהב? מה לא בסדר להגיד דבר כזה? ואם אני חושבת, אם אני חושבת שאסור סגר, שזה לא רעיון, וסבתא שלי חושבת שזה לא רעיון, שאני טועה. אז תגיד שמסבתא, אז פה, לא חושב אחרת, מה? הלכה מערכת יחסים, זהו. לא, אין דבר. ככה את חושבת, הכל דבר כזה שטותי, מה פתאום? לא איתי, משה, תגיד לי רגע, אז מה את אומרת? מה אתה אומר? אני אגיד בסוף, אני לא יכול להגיד בסוף, זה לא אומר בסוף, אנחנו צריכים להגיד את זה בסוף. נגד או בעד, נסגור, בוא נסגור סופית, את בעד או נגד? לא, אני לא יכולה להחליט. די, נו, תהילה. בשבילי, תהילה. גדלת עליי, אז תגידי לי, לפחות תחזירי לי תשובה טובה, בעד או נגד. וואו. תפארת, בעד או נגד. או שאת תסתבכי עם סבתא או איתי. אני מעלה לך, תסתבכי עם סבתא, סבתא היא תסלח לך בסוף. נו, תהילה. די, נו, מה, לא ידעתי שזה הפעילות. זה הפעילות. מה, שואלים את כולם אם הם בעד או נגד הסגר? זה לא פשוט, כן או לא? וואו, אין לי תשובה. מבטיחה לך, אין לי תשובה. הלוואי, היה לי תשובה. מבטיחה לך. לא יכול, את חייב להגיד משהו. הוא ירביץ לי בסוף. בסוף, את תגרמי לי לבעיות. המפיק יפטר אותי. מה יותר אמרו? אני אגיד מה שפחות אמרו. אמרו שהוא דווקא יותר בעד סגר. אז אני נגד. יופי. תהילה נגד הסגר! סבתא, תקשיבי, גם אם את חושבת שאת בעד, תהילה, שהנכדה שלך, שצריכה לחשוב כמוך, חושבת הפוך ממך ואומרת שהיא נגד הסגר. לכי הביתה, תבדקי איתה, ותחשיבי על הירושה הגדולה, האם מגיעה לה או שלא. סתם, תהילה, כל הכבוד. את נגד הסגר ואת צודקת, מי רוצה סגר? שנה טובה וגמר חתימה טובה. תהילה, היית מקסימה, הכל בצפוק כמובן. שנה טובה לך גם צדיק. מה זה? פרסומות, בטח פרסומות. איך אפשר בלי פרסומות? אנחנו פרסומות נחזור עוד מעט לעוד שאלות ולעוד החלטות. עדיין לא החלטנו, כן או לא. אבל בסוף נדע, סוף סופית, אל תדאגו. פרסומות ונמשיך לשאול פה את האנשים מה קורה. אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו! אתם איתנו, ערוץ 20! שוק מחנה יהודה בירושלים, אנחנו היום שואלים על סקר נורא פשוט. זה לא סקר, זו שאלה קלה. האם עם ישראל בעד הסגר או נגד הסגר? משאל עם פשוט, בעד או נגד? שאני יודע מה העם חושב, לא מה הפרשנים חושבים, מה העם חושב. שמח עם הסגר או עצוב עם הסגר, ואני עם שניאור, מה שלומך שניאור? מעולה, ברוך השם. יש לך אקדח להם, יש לך איזה מקרב היום? אני מאבטח, מאבטח. יש שלום, לא שמעת שיש שלום, לא צריך אקדחים. נכון. תאמין לי, אחלה שלום עשו. שלום תמורת שלום. יפה, לא תמורת שטחים. איפה אתה מבטח? בגוש עציון. גוש עציון, יפה מאוד, כל הכבוד. תגיד לי צדיק, יש לך משפחה, ילדים, משהו? משפחה, ברוך השם, נשוי, אבל ילדים בעזרת השם בקרוב. אתה רוצה ילדים? בטח. אני אתן לך שיטה. אמר פה הרב שמואל, התראיינתי אותו לפני, לא מזמן, לפני כמה חודשים, את הרב שמואל אליהו, הבן של הרב הצדיק מרדכי אליהו. הוא אמר, כל אדם, ככה אבא שלו אומר, שרוצה ילדים, שרוצה שאשתו תיפקד, וכל ראש חודש שיש, כותבים, נכון? ילד ויבוא, אתה קורא ילד ויבוא? וירצה ויפקד. כשאתה קורא את זה ויפקד, תכוון שאשתך תיפקד. אם אתה תעשה את זה, תחזור לפה לערוץ 20 ותגיד לי אם אין לך ילדים או לא. מבטיח לנסות? בטח. אתה זוכר מה זה את התפילה? יפקד. בראש החודש, אומרים, בשמיים, יעלה ויבוא, ויגיע וירצה וירשמה ויפקד, ואתה, ביפקד, מכוון על אשתך שתיפקד, ואתה... על הגל. תזכור שאמרת לך את זה, זה לא ממני, זה הרב שמואל אליהו, ותגיד לי אם זה נכון, הרב מרדכי אליהו. זה יכול לברכה, זה רצת לברכה. בוא נדבר על הסגר, אתה בעד הסגר או נגד הסגר? בהחלט נגד. תסביר מדוע ולמה. פשוט מאוד. לצערי יש פה קטע במדינה שלא לומדים מטעויות של העבר. כן? יש פה קטע שחוזרים על טעויות. אני אפילו אתן דוגמה קצת קיצונית על אוסלו, שראו שכל ההתקפלות הזו לפני הטרור מביאה עוד טרור ועוד אש, ובכל זאת ממשיכים בדרך הזאת של ויתורים למחבלים והתרפסות בכל דרך שאתה רואים, זה בבית הסוהר שנותנים להם מלון במקום לקבל את העונש הראוי להם. ועכשיו גם בקטע של הסגר, אתה רואה שהסגר הזה שעשו לא הועיל לשום דבר, זה רק גרם לנזק כלכלי קשה, וגם נזק נפשי, וגם בריאותי להמון אנשים, כן? שזה לא מצדיק בכלל את הסגר הזה. בכל זאת עושים אותו שוב,
וזה ממש, לצערי, זה ממש לא טוב לעם ישראל בכלל. ואני גם כואב לי מאוד על ה... הנה עכשיו אנחנו בשוק מחנה יהודה. אני מאוד מזדהה פה עם, עם החנוונים בשוק הזה, שספגו מכה קשה שלא היה מגיע להם. ורואים פה באופן ברור שכל אלה שנפגעים זה אנשים מהשכבות החלשות. אבל אנשים חולים. המדבקים עולים ועולים ועולים. מה אתה מציע? שיהיה פרנסה ולא יהיה חיים, לא יהיה בריאות, לא תהיה בריאות? מה הפתרון? אז אוקיי, מה שאמרת זה מאוד חשוב, אבל יש לזה פתרונות, אבל סגר זה לא הפתרון. זה הוכיח את עצמו. זה הוכיח את עצמו שזה לא פתרון. למה? שהיה סגר ירד, ירדו. באמת, פה אני אומר כל הכבוד לבנט, שהוא באמת, השיטה שלו באמת הוכיחה את עצמה, של להכפיל את הכמויות של הבדיקות. של הווירוס הזה. אז המגפה של הבדיקות, אתה אומר, יש פה מגפה של בדיקות. כמה שיותר בדיקות, ואנשים שבסיכון, אז ישימו אותם כאילו במקום שלא ידבקו, אבל לא לכפות על ציבור שלם, דבר שהוא לא... לכפות על ציבור שלם... ערוץ 20, כן, בבקשה. שעה טובה. שעה טובה מתוקה. בספר החיים בעזרת השם. אמן. כן, מה אתה אומר? אני אומר דבר כזה, לכפות על ציבור שלם. כן. זה דבר כזה, זה דבר שהוא מביא נזק בלתי הפיך. בסדר. בבקשה. שנה טובה מתוקה הכי יקר, תצליח. תצליח. בבקשה. כן. אני אומר, זה הוכיח את עצמו שזה עשה נזק יותר מאשר תועלת, ולכן... לא פתרון. לא, לכן אני אומר. אבל אלה שם פרופסורים גדולים אומרים שצריך סגר, אתה אומר... אבל פרופסורים גדולים אחרים אומרים שלא צריך סגר. אני חושב לדעתי, לדעתי האישית, שיש פה משהו שמכוון לצערי, וכל הסיפור הזה, זה לא סתם סיפור, וכל הקטע של החיסונים האלה שרוצים לקפות עלינו, ואני אומר חד משמעית, יש פה קטע של לקפות על הציבור משהו שאנחנו לאט לאט מגלים אותו, משהו מאוד זדוני, ושקשור לאלומינטי, ככה אני חושב. מה קשור? לדבר הזה שנקרא אלומינטי. מה זה אומר? זה ארגון כזה שרוצה לקפות על כל העולם חיסונים, הוא בעד דילול אוכלוסין, והם אומרים את זה בפירוש, אנחנו רוצים לדלת האוכלוסייה בכל העולם. יש פה איזה אג'נדה והיא לא קשורה לזה. אג'נדה ברורה, וצריך להגיד אותה בכל, ופשוט לא לתת את הדבר הזה לקרות. אז לא להתחסן. ודאי, אבל אני אומר דבר כזה. ולא לעשות סגר. החיסונים האלה ראו שבאפריקה עשרות עקרים, וגם ביהודו פגעו בציבור של מיליונים בחיסונים האלה. ועכשיו רוצים להגדיל את החיסונים לעוד מקומות, ולפגוע באוכלוסיות. אם זה עושה יקרות, דווקא אולי אני אקח את החיסון הזה. טוב, תשמע, יכול להיות שאתה צודק. אני אומר דברים, באמת, אני אומר שיש פה הגזמה ברורה. אני מאמין שיש פה קטע שהוא כבר לא קטע של לדאוג לבריאות הציבור. זה קטע שיש פה לכפייתיות, לקפות את הציבור למשהו שאנחנו לאט מגלים אותו. ולכן אני אומר, הסגר הזה הוא מסוכן. לא צריך לעשות אותו. אם רוצים באמת לדאוג לציבור, יש דרכים אחרות יותר טובות שהוכיחו את עצמם. אוקיי, שני אור נגד הסגר, תרשמו. שני אור נגד הסגר. ואני רוצה לברך את עם ישראל בשנה טובה ומתוקה. אמן. יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. הוא המשיח? אז למה הוא לא בא כבר? תתגלה, תכף ומיד. הוא לא מגיע, אני לא מבין מה קורה איתו. סתם מתעכב בחנייה. חברים... שמחתי לדבר איתך, אתה נחמד מאוד. אתה צדיק מאוד, אתה גם. רוני, גולדי הון, בבקשה, מה שלומך? זה הלוואי, ברוך השם. למה הלוואי? ברוך השם השתבח שם. את גולדי, זה גולדי, ממה זה בא גולדי? שם סבתא רבא, לא משהו... לא משהו זה. לא. הייתה גם גולדי? חיה גולדה, כן. מה את עושה בחיים? אני כרגע מתחילה ללמוד לאפר. כאילו עד עכשיו הייתי גננת, עכשיו אני מתחילה קצת שינוי בכיוון. איפור זה טוב, זה פרנסה טובה. כן, מקווה שנצליח בזה. אבל צריך מרחוק עם המסכה, ככה. איך? מרחוק עם המסכה, לא לדבק. כן, ברור. זה הילדים שלך פה? כן. כמה יש לך סך הכל? שלושה בלי עין הרע. נכון לרגע זה? מה? זה משנה כל הזמן אצלכם. תגידי רגע, מה את אומרת? את בעד הסגר או נגד הסגר? אני, האמת, ממש נגד הסגר, כי אני גרה בשכונה, אני גרה ברמת שלמה, ששם סוגרים אותנו, כאילו, אמנם לא ברמה מאוד מאוד קשה, אבל אני ממש מתנגדת לזה. מה עם המבד? אנשים יאכלו, יהיו הדבקות, חייבים לסגור, לא? מה, איך? יהיו הדבקות, חייבים לסגור את הסגר. נורא, בפרט עכשיו שזה ערב חגים, ערב ראש השנה, ערב סוכות. אז מה הפתרון? אנשים רוצים להתפלל ביחד, לאכול סעודת שבת. אבל זה ידביק אחד את השני. אני לא יודעת, אני חושבת שזה... ברמה, לפעמים דווקא מרוב שסוגרים ועושים את ההגבלות האלה, נהיה יותר גרוע. כמו שכתוב בתורה, כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. דווקא אנשים... את אומרת לפתוח, שיחיו כרגיל? לא, אני לא אומרת לזלזל בדברים, במסכות, בחוקים, ממש לא. אבל הסגר הזה, בפרט בערב חגים, זה משהו שהוא... אבל בתי החולים יקרסו אם לא נעצור את זה. אני לא מאמינה לזה. מה לא מאמינה לזה? כבר יש חולים קשה, זה אוטוטו כבר מגיע לשיא. אבל כל הנתונים, אני יודעת שיש הרבה ניפוחים בתקשורת, וזה הרבה... זה לא מה שמראים בתקשורת.
לפי דעתי. אם זה היה תלוי בך, עכשיו מסכה, אבל כרגיל. מסכה, כמובן 2 מטר, מקומות שהם היגיינה כמובן, אבל כן. לפתוח חנויות, הכל כרגיל. לעבוד כרגיל. כן? לאפר, להמשיך לאפר. לאפר, בעזרת השם. שיהיה לי לקוחות. איפה את ביום כיפור? יום כיפור אני כנראה נהיה בבית, כי... איפה הבית? ברמת שלמה, אנחנו גרים. ואיפה, ומה תעשי אחרי זה? מה תעשי בסוכות? אחרי זה אני, השם יודע. נראה מה ילד יום, כל יום משהו אחר. כל יום זה חגיגה. כל יום משהו אחר. אבל תשמרי לא לדבק. חס ושלום. סגר זה סגר. ברור. טוב, תשמעי, סגר צמוד, שלא יהיה בעיות, כן? ברור. אבל את יכולה לפגש עם המשפחה, זה בסדר. כן, אבל שוב, אני אומרת, ההרגשה הזאת, שזה דווקא בערב חגים שעושים את זה, זה משהו שנשמע לי פה... יש פה איזה משהו... יש פה איזה חתול בסק, משהו פה... אולי מישהו רוצה משהו להשיג. משהו כזה, כן. תשמעי, ליצמן התפטר בגלל זה. כן, וכל הכבוד, אני חושבת שהוא עשה מעשה מאוד אמיץ מצידו. בגלל שעושים סגר. כן. הוא רוצה שיפעלו חופשי. נכון, צודק, 100%. אבל זה יהיה מדגרה של קורונה, התפילות האלה. אני לא מאמינה. וכל ההפגנות שיש בבלפור, זה לא מדגרה של קורונה. בדקו את זה, הוא מסביר את זה בחוץ, זה לא מדביק. לא יודעת. אז שאני מתפלל גם בחוץ, או לעשות עניינים בחוץ או משהו. אומרים שאסור ים, אסור בריכה, אבל מותר מקווה. תסבירי לי את זה. לא יודעת, אני אסביר את זה. למה מותר מקווה ואסור בריכה? אני לא יודעת בזה, לא יודעת, לא... טוב, אני מודה לך מאוד, היית יפה מאוד. אז נגד הסגר? תודה, העיקר שיש שנה טובה, גולדי מתוקה. גולדי נגד הסגר. נגד גולדי הסגר. גולדי הצדיקה, כל הכבוד. שבשורות טובה, שנה טובה. שנה טובה, אמן ואמן. דניאל שלנו. תוריד את המסכת, דניאל, קצת נשמע את קולך. מה אתה עושה בחיים? אני לומד עדיין, אני עדיין בבית ספר. בית ספר. מה שלומד? הכל מצוין, ברוך השם. איזה זוג מאמים אתה בדיוק. תגיד לי, אתה לומד, נכון? כן. מה, איפה אתה גר בירושלים? לא, מזכרת בתיה. זה רחוק. כן. מה אתה עושה פה? יום כיף. אתם מראיינים? מראיינים. את בעד הסגר או נגד הסגר? מאוד נגד. אוקיי, תרשמו, נגד הסגר. איך קוראים לך? עסקר. עסקר נגד הסגר. אני חוזר אליך. כן. זה סגר מטופש, מה? סגר מטופש, חסר שכל. תרשמו, סגר מטומטם, חסר שכל. תגיד לי רגע, מה אתה בעד הסגר או נגד הסגר? שאלה טובה, אני חושב שצריך את הסגר, אבל אני חושב שהוא בא מאוחר מדי. סועה תחתונה, צריך או לא צריך? לא צריך. אם זה מאוחר, אז לא צריך? לא צריך. אתה נגד הסגר? כן. מטופש ומטומטם, כמו שהיא אומרת. לא, אני חושב שהיינו צריכים להמשיך לעבוד לפי התוכנית של גמזו ורק עירים אדומות. הרמזור, אדום, צהוב, ירוק. בדיוק. אדום, כתום, ירוק, צהוב, לבן. בדיוק. תגיד לי רגע, אבל למה אתה אומר ש... מה יהיה? בינתיים אם לא יהיה סגר, ידבקו ויהיה פה חולים קשה, אנחנו נקרוס. נכון, אבל כרגע אנחנו קורסים בכל מקרה בכלכלה. נראה לי שצריך כרגע לשמור על הכלכלה. נהיה בריאים ונחיה, מאשר נהיה לנו כסף ונמות. כן, אבל אני חושב שאם נמשיך בלי הסגר, אז אולי נלמוד להסתדר עם הקורונה ותוך כדי עם המצב. תוך כדי לעבוד עם הקורונה. אתה אומר, צריך לעבוד עם הקורונה, אין מה לעשות, וסגר זה לא הפתרון. כן. אתה נגד הסגר? אני נגד הסגר. גם החברה שלך? גל, את נגד הסגר או בעד? גל, קוראים לה. גל, את נגד הסגר או בעד הסגר? גם... כי הוא אמר, יופי, כל מה שהוא אומר, צריך להגיד כן. את אמרת לו להגיד נגד, הבנתי. בואי, טוב, תודה רבה, היית מעולה, דיברת לעניין, כל הכבוד. בואי יהיה לפה צדיקה שאמרה שהסגר הוא מטומטם, טיפשי ולא הכרחי. נכון, מה שקורה עכשיו... כן, מה שמך? עסקה. עסקה, יש פה עסקה, תקשיב. מה שקורה, שהרבה אנשים יש בדיקות חינם, אז הרבה צעירים הולכים סתם להיבדק. כן. ועושים שעושים 1,000 בדיקות ליום, יוצא 100 מאומתים, שעושים 50,000 בדיקות ליום, יוצא 5,000. אז יש פה מגפת בדיקות. יש פה מגפת היסטריה. ואין סיבה לסגר. אין שום סיבה. כל תעשה חשבון, יש כאילו, נגיד, 50,000 מאומתים. כמה? היום כבר יש, היו 130, נשארו חולים, כרגע קרוב ל-50,000. מאומתים 50,000. כרגע 50. אחרי שהחלימו 60 ומשהו. נכון, אלף. גם אני הייתי ביניהם. החלמת? היה לי קל את זה, קל. לא הרגשת כלום. לא, הרגשתי קצת. היה לי קצת חום, שיעול וזהו, וחולשה, אבל... אבל עבר. עבר, כן. עשו לך בדיקה שלילי. לא, היום רק מי שהיה בבית חולים יש לו בדיקה. את לא היית בדיקה? לא. את מדביקה אותי כרגע עכשיו בקורונה, זה מה שאתה אומר את זה. לא, אין סיכוי שאני... למה? את כבר לא בקורונה. אני, בעלי היה לו ניתוח ביום ראשון, ועשו לו בדיקה שלילית. אז את גם שלילית. כי אם בעלך שלילי, אז את שלילית. לא בונה על זה. אני עכשיו הולך לבידוד של 4,000 יום.
סתם, אוקיי, אז למה נגד הסגר? אם אנשים כמוך הדביקו את כולם, אנחנו ניכנס לבידוד. לא, אבל אני החלמתי. לגמרי. לגמרי, יש לי אישור שאני... יש לך אישור שאת שלמה. כן. איזה כיף את. אז, אבל למה הסגר יכול למנוע אנשים שיאכלו כמוך? הסגר הזה הוא חסר תועלת. אני אגיד לך למה. תגידי. כי מתוך 50 אלף, יש אלף בבתי חולים. כל היתר זה בלי תסמינים, בלי כלום. אבל חולים קשה כמעט 600 מעל בלגן, מה זה? אלף חולים קשים יש, וכמה היה שנה שעברה חולים קשים? טוב, בסדר. אז את אומרת נגד הסגר, עסקה. לגמרי. עסקה נגד הסגר, רבותיי. עוד מעט אנחנו נעבור פה למעברון, ואז בעצם את ממש עכשיו, ממש עכשיו. אנחנו עכשיו נעשה לכם פה, נתן לכם פה מעברון, ואז נסכם את כל מה שאמר פה. ונתן לכם תוצאה סופית של משאל אמיתי. מה נאמר? העם בעד הסגר או נגד הסגר אחרי הבדיקה הסופית, שקלול סופי, שכל התוצאות יהיו עמנו מיד אחרי המעברון, התוצאות הסופיות. שלום לכם, אנחנו כאן בשוק מחנה יהודה בירושלים עם משאל עם אמיתי, אמיתי. באנו, בלי להגיד, ככה עם מיקרופון, בעד הסגר או נגד הסגר. שאלנו, שקללנו, שאלנו פה על הרבה. ויש תוצאה סופית, שתגיד לנו בשורה התחתונה, אחרי שקלול סופי של כל התוצאות, האם עם ישראל, לפחות ירושלים, בעד הסגר או נגד הסגר. ואחרי כל התוצאות ששמענו, ואחרי השקלול הסופי, הגענו למסקנה סופית. יש תוצאה חד משמעית שאומרת שכאן בירושלים, עם ישראל אומר שהוא סגר, הוא לא רוצה, הוא נגד הסגר. 7 נגד הסגר, 5 בעד הסגר. ולכן כרגע, לפחות מה שקורה פה היום, הרוב נגד הסגר רוצים לחיות, לעבוד, לשמור כמובן, מסכות, 2 מטר, היגיינה, לשמור על אלה שיש להם בעיות בריאותיות, מערכת חיסון מוחלשת, אז הם לא כמובן לשמור עליהם, אבל שאר הדור הצעיר, לפעול כרגיל, לעבוד כרגיל, במגבלות הנוכחיות, אבל לא לעשות סגר. נגד הסגר, כאן בירושלים, זו התוצאה, מחר נהיה פה עם שעות חדשות, תוכנית חדשה, משאל עם, 18:00, אל תלכו לשום מקום להתראות.